אחי, תראה, הנה, יש לך כוסית. וואלה, זה דפוק, לך נדבר איתה. איזה כלב יש לה? רוטוויילר, נכון? מה זה חשוב? מעולה. מה הולך, שכנה? דברי. סופי. מה, איזה כלב? זה רוטוויילר, לא? היא באמת נראית לך כמו רוטוויילר? קודם כל זאת היא, דבר ראשון. דבר שני, זה ממש לא רוטוויילר. תעשה גוגל אולי. טוב, ביי. אחי, קבל, הנה שכנה כוסית. צריך לדבר איתה, מה אתה רוצה? חכה, נבדוק איזה כלב יש לה. מה הולך, שכנה? דברי. סופי. תגידי, הלברדור פה נקבה, נכון? מה שואל לברדור? כן. זאת מי? זאת מוקה. מוקה. העניינים. אחת החכמות שיש. כן, חמודה. אתה אוהב כלבים? כן, מאוד. טוב, מה, נראה לי סיימנו את הטיול. נבוא אותך הביתה?